היי חברים, כאן מר שיבולת בעוד סרטון של מיינקראפט. אז אתמול היה הלייב של מיינקראפט, הלייב השנתי, ואת האמת שסיכרנו אותו באירוע, היה מאוד נחמד. אבל היום אני רוצה בעצם לעבור איתכם על כל הדברים שאולי פספסתם, ועל כל העדכונים שיש, ועל כל מה שהכריזו באפדייט של הלייב של 2021 במיינקראפט. אבל שנייה לפני שנתחיל, רק רציתי להגיד שיש כרגע הגרלה בערוץ שלי. כל מה שצריך לעשות זה ללכת ולעקוב אחרי מר שיבולת, מר שיבולת טק ומר שיבולת שורט, שלושת הערוצים שלי. אני אכריז על המנצח באינסטגרם שלי. אתם לא חייבים לעקוב שמה, אבל ככה יהיה לכם יותר קל לדעת אם ניצחתם או לא. אז בואו נעבור איתכם על מה היה בלייב. דבר ראשון היה את הפרי-איבנט, הפרי-שואו, שזה היה פשוט מלא יוצרי תוכן שבעצם עשו תוכן לכבוד הדבר הזה. זה לא היה יותר מדי מעניין את האמת, כמו בכל שנה, אבל זה כן מגניב שנותנים מקום לקהילה. ואז מה שקרה זה שהיה את האינטרו של האירוע. האינטרו זה בעצם האינטרו של מוג'אנג, וקצת נגעו יותר מדי במיינקראפט דאנג'נס לפי דעתי, אבל מה שכן זה משחק טוב, והוא לא מצליח מספיק, אז מן הסתם שידחפו אותו. המפתח ההוא שם היה ממיינקראפט דאנג'נס, יש פה הרבה מאוד דברים נחמדים, יש פה אקסלוטל, זה הכל הסט דרך אגב, זה התפאורה של הסט שהם בנו באירוע עצמו, ואז הם דיברו על הסט שם, שזה היה די מצחיק הקטע הזה. הארק איליג'ר, כל הזה, ואז היה פה ממש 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 נחמד, בום! איזה טרנזישן חלק, אני חייב להראות לכם את זה שוב פעם, אני באמת, אני התרשמתי מהטרנזישן הזה. שימו לב, סצנה במיינקראפט, הדבורה עוברת, וואו, פשוט וואו. אז התחלנו את המוב ווט, מה שקרה זה בסבב הראשון, הצביעו בין שלושת המובים. אני מניח שאתם כבר יודעים איזה מובים מדובר, מדובר בגלר, באליי ובקופר גולם. אני הצבעתי לקופר גולם, בסיבוב הראשון שני המובים האלה ניצחו, ובעצם הגלר הוא עף, מה שאומר לנו שרוב השחקנים כנראה משחקים באמת במיינקראפט על ג'אווה אדישן, כי הגלר לא רלוונטי בג'אווה אדישן. הוא עושה משהו ש-F3 עושה בשבילנו. ואז היה בעצם את ההצבעה פה. זה היה מאוד צמוד, מיליון קולות, ובסוף האליי ניצח, שזה בסדר מבחינתי. אני העדפתי את הקופר גולם, אבל האליי מצוין גם לפי דעתי. אחרי זה היה סגמנט מאוד מאוד מגניב, שהם דיברו על איך אפשר ליצור מודים במיינקראפט בשיטה חדשה שהיא יותר קלה, שזה המיינקראפט מרקטפלייס, ואיך אפשר למדל מודלים חדשים. כל זה, את האמת שזה היה מאוד מאוד מעניין. אני מאוד מקווה שהם יעשו סוג של סדנאות כאלה, כי מייקרוסופט אוהבים לעשות דברים כאלה בארץ. לפחות שמעתי על כמה פרויקטים שמתקדמים לכיוון הזה, שמשרד החינוך הולך לעשות אולי אימפלמנטציה לפחות במרכז. אני מקווה שזה יתחזק בזמן הקרוב, אבל זה היה מאוד מעניין. אחרי זה קיבלנו את הקליפ המטורף הזה. 10 שנים של מיינקון. 10 שנים של נוסטלגיה על מה היה במיינקון. מהרגע שהדליקו את המשחק בלייב, עם כל השינויים, כל הדברים שקיבלנו, כל הפרי-קורונה שהיה אשכרה אירועים גדולים. פה דרך אגב הדליפו את הכבשים בעדכון הקודם, Village and Pillage Update, המון המון דברים, המון המון דברים. אז היה עדכון מאוד גדול של מיינקראפט דאנג'נס, אבל אני יודע שלא אכפת לכם ממיינקראפט דאנג'נס. דרך אגב עשיתי סדרה שלמה על מיינקראפט דאנג'נס, אני מאוד אוהב את המשחק הזה, יש לינק בפלייסט למעלה, אבל כן, רובכם לא מעוניינים, אז אפשר לדלג על כל הדבר הזה. ואז היה את האנימיישן הזה, שהוא היה פשוט מגניב ברמות. זה מאלמנט אנימיישן, שהוא בסופו של דבר הבחור שאחראי על הווילג'ר ניוז וכל זה. כבשים. אנחנו אוהבים כבשים. בעצם הם פשוט דיברו על כל העדכון הזה. גלו סקוויד חטפוי, אנחנו שונאים את הגלו סקוויד, מוב מיותר לחלוטין. והדריפסטון, דריפסטון זה פשוט מעניין מאוד. אבל זה כל אלה עדכונים שאנחנו כבר מכירים.
אז אחרי שדיברנו על כל מה שיש כרגע, הגענו ל-Education Edition, שבעצם דיברו על תחרות שעושים עם מדינות אחרות, וגם בישראל היה חלק בזה, שבעצם משרדי חינוך במקומות שונים עושים אתגרים בתוך מיינקראפט, אתגרים של בנייה, אתגרים של עבודות צוות, דברים כאלה, היה מאוד מאוד מעניין. וגם שתדעו, יש פרויקט כזה בארץ, שאנחנו ניסינו לקדם אותו בקהילה הישראלית, יכול להיות שהוא יתפתח יותר בהמשך, ובעצם יש אשכרה בתי ספר שהשתתפו בזה בישראל, וכאילו פשוט הרבה מאוד עבודת צוות של אנשים, כיתות שלמות ששיחקו מיינקראפט והשתתפו בתחרות בינלאומית, היה מאוד מאוד מעניין. ואז מה שקרה זה שקיבלנו את הטרנזישן הבא והגענו לפה. זה בעצם ביצה עם הרבה דברים, תעצרו הכל, הדבר הזה מגניב ברמות, אני רוצה את זה כשולחן קפה באמצע הסלון, אני מאוד רוצה את זה. דיברנו על העדכון החדש. אני לא רוצה להתעכב עם אגנס ואלה שידברו קצת, כי באמת הם דיברו פה על מה הם רוצות שיהיה במיינקראפט, מה הם רוצות שייכנס כל המסביב, ואז אשכרה היה לנו את הסגמנט המדהים הזה, שברנדן הגיע ודיבר איתנו על ה-Deep Dark Cities. האזור החדש במיינקראפט, מתחת לאדמה. פה הוורדן הולך לגור. נכנסים פנימה. רק נרות. נרות בכל מקום. מגיעים. יש פה לוט, ויש פה את הסנסורים, שיכולים לשמוע אותנו כשאנחנו מגיעים. תיבות. תיבות זה חשוב. לאט לאט הבחור מתגנב פה בשביל לא להפעיל את הסנסורים. וזה סנסור חדש דרך אגב, ויש שם הסנסור עוד אייטם חדש. את הדברים האלה עושים להם הרווסט עם הו. ושימו לב שהם מראים לנו פה שהבחור עם פול נדרייט ארמור, כי זה הכמות של הלבבות שהם מזכירים לנו שוורדן מוריד במכה אחת עם מכה אחת על פול נדרייט ארמור. 6.5 לבבות. הוורדן הוא מוב מאוד מאוד מפחיד, ובעצם דיברנו על כל הדברים החדשים שבאזור שלהם. אז יש את הסקולק קטליסט, הקטליסט זה בעצם אייטם חדש שהוא הולך להחזיק אקספי של מובים שנפלו לידו. אז הוא בעצם שם איכסה בסביבה איפה שהזומבי אמור למות, ואז זה בעצם שומר את זה כאקספי, שזה אומר שמוב פארמים יוכלו לשמור אקספי, שזה פשוט אדיר בעיניי. אוקיי, אז הסקולק שריקר זה אחד אחר, ובעצם כשמתקרבים אליו האייטם הזה הולך בעצם לעשות צרכה ולשים לנו באף של דארקנס, שזה דיבאף חדש שגורם לנו גם להיות איטית וגם לא לראות כמו שצריך. זה הולך להיות אדיר ברמות. בנוסף לזה, מה שהם אומרים זה שאם הסקולקרים בעצם יותר מדי פעמים שומעים אתכם, הסקולקרים פה באמצע, אז הוורדן הולך להגיע. אז בעצם הוא פתח את התיבה והסקולקר שמע אותו, וזה הולך לזמן את הוורדן, ועכשיו הוורדן הולך להגיע, והוורדן מפחיד, אני מזכיר לכם. בלופ! הוורדן מופ מזעזע, הנה הוא עולה מהרצפה, הוא עושה לכם דארקנס. דארקנס עושה לכם גם סלו, גם עושה שאתם לא תראו. הרעיון בוורדן זה שהוא לא שומע, הוא לא רואה אתכם, הוא רק שומע אתכם. כלומר, אם אתם מתכופפים ואתם מנסים להיות בשקט, אז הוא לא יראה אתכם. אבל יש לו חוש ריח חדש. כלומר, אם אתם באזור שלו, הוא יריח אתכם. והוא ידע פלוס מינוס איפה אתם. והבעיה איתו זה שהוא מרביץ כמו מסעית. עכשיו, אפשר עם סנובולים לבלבל אותו קצת ולגרום לו ללכת למקומות אחרים, שזה חולשה מאוד גדולה, אבל הבחור הזה הוא פשוט טנק מטורף, הוא מרביץ כמו מסעית, הוא רודף אחריכם בחושך, הוא גורם לכם להיות איטיים, והוא מפחיד ברמות. ומעל כל זה, פול נדרייט ארמור, 6.5 לבבות, 2 מכות הורג אתכם. עכשיו, המשכנו לדבר על הדיפ דארק, ובעצם דיברנו קצת יותר על העדכון העתידי שהולך להיות קשור לביצות, קוראים לו ה-Wild Update. ואז הראו לנו כמה תמונות שרציתי לדבר עליהן קצת יותר. זה תמונה של משהו שעדיין לא קיים לפי דעתי, הם עדיין לא אמרו שהוא יצא, אבל שימו לב שיש פה על העצים פטריות, שזה משהו שאנחנו לא מכירים, יש פה פרח חדש,
יש עוד פרח שמה בקצה שהגרינסקרין שלי לא תופס שמה, ויש את העצים המאוד מאוד גדולים האלה שאין לנו כאלה במיינקראפט, אז זה משהו חדש שיכול להיות בהמשך. בנוסף גם שמתי לב את הדברים האלה שאני לא יודע מה הם, כאילו זה נראה כמו ענפים קצת, אבל אולי זה יהיה עץ עם ענפים, יכול להיות שזה מה שזה. אבל כן, יש פה את סטיב ויש פה את אלכס ודוד צחק על זה של סטיב אין עיניים, ושזה חלק מהעדכון. ופה הם מדברים על עוד כמה דברים, כמו שאמרנו, העדכון שהביצה. זה מובים חדשים בשם גחלילית, הם שתי פיקסלים, והכריזו עליהם קצת בעתיד, קצת אחרי זה. ואנחנו יכולים לראות שיש פה גם ליליפדס שיש להם אור. הליליפדס האלה, שזה עוד סוג של ליליפדס, שיהיה להם אור, שזה משהו שאולי יקרה בעתיד גם. זה דברים שעדיין לא הכריזו עליהם, אבל מן הסתם בעדכונים האלה יש הרבה מאוד דברים, ויש מצב טוב שזה משהו שאנחנו נראה בעתיד הקרוב מאוד. ואז קרה ההכרזה הזאת, שזאת הייתה ההכרזה הכי גרועה ביקום, שהם בעצם אמרו שיש עדכון ביצות חדש, ואז הם שמו את הבורד with the chest. כולנו ראינו טריילר חדש, רואים אותם מתרוממים עם במבוק ביד, הבמבוק הזה זה לפי דעתי רפרנס העתיד, ואז תיבה עם צ'סט, שזה וואו, איזה כיף, תיבה עם צ'סט. זה הדבר היחידי שהיה חסר במיינקראפט. וזהו, כאילו זה ליטרלי זה, תיבה עם צ'סט. הכרזה מרעישה, מאוד מעניינת, שזה היה סבבה. ואז דיברו על הביצות החדשות. הביצות החדשות זה מנגרוב, שזה בעצם מנגרובה, זה אשכרה צמח, שבעצם שותלים אותו במים ויוצא עץ, עץ גדול כזה שיש לו שורשים, זה בלוקים של שורשים, ובעצם כל העץ הזה הולך להיות בתוך ביצות. ויש פה את הסאפלינים האלה, והרעיון זה שזה עוד עץ, שיהיה לו צבע שונה, הוא בין ג'אנגל ווד לבין כתום. אני לא חושב שהיינו צריכים עוד סוג של עצים, אבל בסדר, סבבה, עדיף מאשר כלום. ואז הם הראו קצת על איך הם בנו את הדבר הזה, ואיזה אופציות הם השתמשו, שזה היה די נחמד לראות את זה מאחורי הקלעים. ודיברו על זה, ופה אני שמתי לב למשהו די מעניין. הם הראו את הביום הזה, הם יראו אותו עוד שנייה בעתיד, אבל אני שמתי לב שלאלכס יש פה במבוק. ואנחנו רואים גם בסרטון שיש להם במבוק. אז אני לא יודע אם זה רפרנס לזה שסתם, כאילו לציור, או האם זה משהו שאולי יקרה בעתיד, שיש עוד סוג של משות. למרות שהיא מחזיקה שני, כאילו, זה מחזיק שני משותים, אז אני לא יודע מה לוז עם זה, כי זה לא נראה כמו משות רגיל. אבל חוץ מזה יש פה גם את הגחליליות שראינו אותה מקודם, וזהו בגדול. ואז הם הראו לנו... את הביצה האמיתית. שימו לב שזה בלוקים חדשים. בלוקים חדשים של בוץ. הבלוקים של הבוץ הם בלוקים מעניינים, כי בגדול הבלוקים של הבוץ, מה שקורה זה שזה בלוקים של דרט, שמוסיפים להם מים עם בקבוק. עם בקבוק שמים עליהם מים, ואז זה הופך לבוץ. ואפשר גם למצוא אותם בביצות. ואז אם אנחנו שמים אותם מעל הנטיפים, אז זה בעצם ייבש את הבוץ ויהפוך אותו לקליי, וזה דרך שאפשר לעשות קליי, אפשר לעשות קליי באופן אוטומטי, שבעצם אנחנו נשים מלא מלא דרט, ואז נשים דיספנסרים שישימו, ירטיבו את זה עם בקבוק מים, ואז הבקבוק מים ירוקן עם הופרס שימלאו אותו באופן אוטומטי, ונשים את זה מעל הדריפסטון, ואז זה יהפוך באופן אוטומטי, כמעט אוטומטי, אנחנו נצטרך לשים דרט, וזה יהפוך את הדרט הזה לקליי. ואין דרך להשיג קליי באופן אוטומטי במשחק, אז זה יכול להיות מאוד מאוד מגניב. ובנוסף דיברו על הדבר הזה שזה לבנים מבוץ, ש... אני לא התלהבתי במיוחד, אבל זה כן מעניין, זה כן מעניין. עוד צבעים של לבנים זה תמיד נחמד. ואז ההכרזה הכי מגניבה שהייתה באירוע, באמת אני חושב שזה היה הדבר הכי מגניב יותר מהאליי, צפרדעים. צפרדעים. זה צפרדעים. הן מתוקות לגמרי. והרעיון איתם זה שהם בגדול מתחילות כראשנים, הראשנים גדלים, בהתחשב באיזה ביום הם גדלו, זה בעצם יהפוך אותם לצבעים שונים של צפרדעים, והם אוכלות פיירפלייז, שזה גחליליות, שהם אשכרה שתי פיקסלים. שזה מאוד נחמד, וכאילו זה גורם לעולם באמת לראות קצת חי, והצפרדעים אוכלות אותם, שזה פשוט מגניב בעיניי. הנה, בלרה.
מאוד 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 חמוד. והם מתחילים כראשנים הצפרדעים, והם גדלים, והמקום שהם גדלים בהם בעצם משפיע על הצבע שלהם. אז הנה עוד אחד בצבע לבן, שהוא בעצם באזור הטרופי, שזה האזור הקצת יותר מדברי, ויש הרבה דברים, יש הרבה דברים מעניינים שם. וזה עוד תמונה, זה באמת התמונות האחרונות שהן הכי מעניינות לפי דעתי. בוא נפרק אותם. זה המנגרובים, זה הפורסטים החדשים שהם מדברים עליהם. יש פה את הגחליליות, יש פה את הביום החדש שהביצה, יש פה כוורת שאנחנו יכולים לראות שזה עוד ביום שהכוורות עליו, ופה זה כל הדיפ דארק. יש פה את סטיב עם סוג של דיימונד ארמור, ופה אפשר בעצם לראות את הוורדן ואת כל הדברים הסודיים שיש פה, שזה כל המקום החדש הזה שהוא מתחת לאדמה, דיפ דארק, וזה הולך להיות מעניין ברמות. פה אני לא צריכתי להבין האם זה וילג'ר או מה זה בדיוק, את האמת? אני לא כל כך הבנתי את זה. אין לי מושג את האמת. אבל כן, תמונה מאוד מעניינת, שאפשר להבין ממנה לא מעט. ואז קיבלנו סוג של סיכום קטן. Caves and Cliffs, פארט 2, יגיע מתישהו בקרוב השנה. הם לא התחייבו על מתי. ואנחנו מתרגשים. Caves and Cliffs זה משהו שחיכינו לו הרבה. בנוסף, זה היה קליפס מן סתם. מיינקראפט מגיע לאקסבוקס, דיברנו על זה, היה פרסומת שלמה על זה, שזה סבבה. דברים חדשים ליצירה, מכירים את זה. מאוד מעניין, מאוד מגניב. אני מאוד מקווה שהם יגיעו לישראל עם כל הדברים האלה. מיינקראפט דנג'נס, לאף אחד לא מעניין אותו. סתם, תאמת שזה חמוד, זה חמוד. זה סוג של פייטינג טאוור, שיהיה בעצם שלבים במגדל, וצריך לעבור אותם. מאוד מאוד מעניין. כל העדכון הזה, הווילד אפדייט, ביצות, מקומות חדשים, ביומים חדשים, כמה מובים חדשים, צפרדעים, זה בגדול העדכון החדש שדיברו עליו. מד בלוקים, דרך חדשה להשיג כלי, לבנים חדשות, שקולט סנסרס עם הדיפ דארק, עם הוורדן, עם כל הדבר הזוי פשוט, הזוי. דרך חדשה לעשות מוב פארמס, שזה גם היה מגניב ברמות, ופשוט וואו. בוטס עם צ'סטס, אני לא יודע למה זה על הרשימה. אז אלה כל העדכונים והדברים שפספסתם בלייב החדש של מיינקראפט של 2021. אני מאוד מקווה שנהנתם. אם אהבתם אתם יודעים מה לעשות, זה עוזר לי מאוד, כמו תמיד. אם דיברתי שיבורת אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג, ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום, השגתי את הבטל רויאל כבר, והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייט לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.